בעצם, כשאנחנו מדברים על דינמיקה של חלקיקים תת-אטומיים ועל דינמיקה שהיא טורודיאלית ושזה one and the same, כן? אז בעצם אנחנו מדברים על דינמיקה שנקראת גם אוסילציה או oscillation, ובעצם כמו שכתוב פה בקטן, וגם זה יכול להתקשר לשאלה מה זה השדה הזה, שבעצם כל עולם החומר שאנחנו מכירות הוא אולי 0.00000000 פסיק משהו. זה כל עולם החומר, אבל הספייס שיש in between לכל דבר הוא 99.9999. זאת אומרת, בכל המרחב הזה של היקום, של המציאות, הבלתי מגולם הוא הרוב, הוא ה-99.9 שקיים, ועולם החומר זה העודף, זה ה-small change של העולם הזה. אחד האנשים, גם בתקופת, בזמנו של איינשטיין, מקס פלנק, גילה שבעצם אם לוקחים את היחידת מרחב הכי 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 קטנה שניתנת למדידה, שנקראת על שם מקס פלנק, יחידת פלנק, בעצם כל היחידת מרחב הקטנה הזאת היא כל כך אנרגטית ומפוצצת במידע שהיא מכילה את כל עולם החומר מבחינה סטטיסטית של היקום ועוד נשאר מקום. זאת אומרת שכל מרחב בלתי מגולם הוא הרבה יותר פוטנטי ומלא באינפורמציה מכל חלקיק של חומר. והסיבה שלנו זה נראה כמו ספייס ואנחנו חושבים שאין שם כלום, זה כי זה בעצם באמת רוטט בתדר כל כך גבוה, שנקרא אוסילציה, שלנו הוא מתאפס, אנחנו פשוט אין לנו חוויה ישירה של זה. נכון. אם לוקחים את האטום ובודקים באמת כמה חומר יש באמת משהו, יש באמת בתוכו, וכמה ספייס, אז בעצם הספייס בין חלקיק תת אטום אחד לשני זה כמו מרחק האורך של כל של מגרש כדורגל שלם. אז עוד משפט יפה בעקבות כל מה שדיברנו, ש I have access to the multiverses and the universe because I have access to my inner self. בהבנה הזאתי שמהמיקרו אל המקרו הכל אחד, וכל נקודה ביקום מכילה את היקום כולו. אז ברגע בעצם שיש לי קשר לעולמות הפנימיים שלי, אז בעצם אני מקבלת גישה ישירה לעולמות החיצוניים, כמו שאומרים, the only way out is in.